שהשם חנן אותי, שהשם עזר לי לכתוב שיר, שירו להשם שיר חדש. אז ישר משה, הגמרא אומרת, לשל רשי אומרת, לשל לא נאמר, לשיר בלשון עתיד. איזה שיר ישיר משה, הוא מנסל אמונה. כולם להקשיב טוב, יש בזה כוח גדול להתגבר על כל היצרה של האדם. היצרה הראשון שיש לאדם שאומר לו, השם שונא אותך, השם לא אוהב אותך. יהיה טוב, זה מכירה טוב, הוא אומר, יהיה טוב. שעכשיו, שהשם רע לו, ויהיה לו עוד יותר רע. ולכן, הבית הראשון היא נגד ההתראה של השקרן, שאומר לך שהשם שונא אותך, השם לא אוהב אותך. לא משנה, אדם לא הולך לו, אדם קשה לו, אדם חסה לו, כל אחד, אז יש לו מסקנה שהשם לא אוהב אותך, אבשלום. זה שקר, כמו שכתבתי ואמרתי ודיברתי, מה, בן אדם יותר טוב מהשם ברך אבשלום, כל בן אדם נורר מעלי, אוהב את הילדים שלו, רוצה שלעשות רק טוב לילדים שלו, לכן ששקר. נעשיר את 14, אמונה השם ברך, האמית אוהב אותי, אמונה שלך תעמיד אמותי ותעמיד ירק טוב ואיני עוד יותר טוב תעמיד ירק טוב ואיני עוד יותר טוב ואיני עוד יותר טוב ואיני עוד יותר טוב ואיני עוד יותר טוב. יפה, עברת את המבחן בהצלחה. עכשיו לחיות את זה. אין, התחלה של הקשר שאדם עם השם, עם המציאות של העולם הזה, השם תמיד אוהב אותי. זה עצב, יהיה לי רק טוב. אז הסברתי לכם, אני מזכיר לכם, האדם חשוב, למה יהיה רק טוב? כי זה מציאות של השם, שעושה לעשות רק טוב. ומה יהיה לי עוד יותר טוב? כי יהודי, יש לו יראת שמיים, כל יום עושה עוד מצוות, כל יום. כל יום עושה אלפים של מצוות, כל יום. אמרתי להם בישיבה, לפני שהתחלנו תעלה, אמרתי להם, צריכים, אומרים, הודו לאדוני כי תוקים לעולם הזה, מודים להשם שעה שלמה, אתה אומר תודה. אתה אומר תודה על הכיפה, בינתיים לא אמרת אותה תודה על הזקן. אתה אומר תודה על הזקן, בינתיים לא אמרת תודה על הכיפה והפאות. אתה אומר תודה על הפאות, בינתיים לא אמרת תודה על הכיפה והזקן,
והציצית. אתה אמרת, אין. ונתן לא אמרת תודה על התודה. בקיסור, כל השנייה מינוס. המינוס של תדוע גודל. כל השנייה. אז לכן, אז האדם עושה כל יום עוד מצוות. על מצוות אין מי שיכול לגוע בהם. אין מי שיכול לגוע במצוות של אדם עושה. אין. עבירות נמחלים בקלי קלות. כמה אתם טוב. רק הראו תשובה, רק חופשי במחשב הזה. אני רוצה משהו להיות טוב, זהו, נמחנו לו כל הבעלות שלו. הלך לברית, שומע, בא לשיעור שלי, כל אחרי שיעור, כל יום יוצאים בלי עבורות, בא מלשיעור, כולם יוצאים בלי עבורות. כל שיעור נמחנים כל העבורות. מי שעושה התבודדות, יש לו כל יום כיפור, כמו שאמרתי. על העולם יש להם כיפור פעם בשנה. אנחנו, יש לנו כל יום כיפור. כל יום שההתבודדות מחבר לאדם כל העבודות שלו. אז עבירות אלא עם קיום. לא רק זה, אם האדם עושה כל יום שההתבודדות, כל העברות נהפכות לזכויות. אז בוודאי שלא רק טוב. וזה תרצתי את מה שיהודה אמר לעקב אבינו. אמרנו, תן לי את בנימין, אני אוכי, ארבני בידי תבקשנו. איך יהודה יכול להגיד דבר כזה, מה? כי יהודה, הוא לימד אותי את השיר. הוא יודע, אתה עושה טוב, יהיה לו רק טוב. אין עבונות בלי. אין סירים בלי עבון. היד, אנחנו קדושים, ושומרים על העיניים, הולכים מתפילה, תורה, עושים, רק טוב יהיה לנו, רק טוב, בוודאי, כולנו נשאבים להחזיר את בינינו, בוודאי. לכן, על מצות שיוסף, בא אליהם, אמרים, תלמד, לא מתביישים לקחת הכושר של יוסף, של השנית, לא אומר לכם בושה, להחזיר הרע תחת הדבר, הכניסו אתכם, נתן לכולם לאכול את זה, ככה אתם עושים. אז אמרו לו, מי שיהיה בעיר אותה, מה? ימית. מחילה מכובד אדם, היו צריכים ללמוד, מיעקב אמר, מי שישלו את הטרפים, ימות על החיים ממנו, מתה. מהכלל של צדיק, על התנאי, נמת קיימת. אמר להם, אתה לא מלמד בעשים? אמרו, איש, מי ש... אמר, לא, לא מרגים אף אחד. מי שיגיע בעבד או יעבד, הורידו את הסכים, בגעדו לחל, בקרטון קילה, מוצאים את הגביה, בידיה מבין הנבין, אמרו לו, כולנו נהיה עבדים, אמרו, לא. אנחנו סיכמנו, מי שמצא בידו הגביה,
מה אתה עושה? הנחה. אז מה ביגש יהודה? מה קרה? מה קרה ביגש יהודה? מה הכל, הכל בצדק, כל עוד, אוסף אמר להם, אז אמרו לו, הננו, עבדים להודיני, גם אנחנו, גם אשר מצב אבגבי עבדו, אלא, הלילה, לי אמס עוד זאת. האיש אשר מדבר גבי עבדו, הוא יהיה עבד. אתם לא לשון לבכם. אז מה קרה? מה יהיה בגעש יהודה? כולה כעס ורצי ללכת למלחמה. מה קרה? מה קרה? מה קרה? כי יהודה אמר, הוא יודע שגם השבטי מיהודו שאלה כל הישראלים שעברו וכל הזה בגלל מכרה של יוסף הצדיק. עכשיו הוא רואה שבנימין שלא היה במכרה של יוסף הצדיק הוא מקבל אונס. זה לא, אין איסורים ללא אבון. מילא אנחנו, אפילו בנימין יחד אותם, טוב, מחבר להם שעשו אבן, גם הוא. מילא, מקבל את זה ביחד, גם בנימין, אפילו שלא חטא, בטא, אח שלהם, כמעט חטאו, מגיע אלינו מוזס, אז גם הוא איתם. אפשר לקבל, אבל הוא יקבל לאונס, ולא, לא, לא. אז הבין זה לא, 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 זה לא מה השם מדברך. זה השליט הזה, אריס, במעליל עליות, ושם לנו את הכסף פעם ראשונה, ושם את הכסף פעם שינה, ויהוא שם את הגביה, זה כעלנות, זה כבר לא, לא מה השם מדברך. לכן יצא מלחמה. אבל כל זמן זה מסבירים, השם הנאו נתי להסביר איך יהודה יכול להפתיע ליעקב. אני אבוא את בנינו, למה לא? אדם הולך מקדושה, רק תובילו. לא, זה לא בלכה, זה מציאות. אין נסורים ללא אבון. יודע, ידע שהם קדושים, שפקתקה, שמירת העיניים, קדושים, שפקתקה, צדיקים, והולכים, ועובדה, לא היה להם שום אבון. עובדה שיגיע לאיסורים, לא היה להם שום אבון, נגיד, כי אין להם שלא אבון, אין להם שום אמונות. התחילו לבין, אין להם שום אבון, אבל די זה, כנראה זה פוחתנו. אבל בנימין, לכן יהודה יעמודו, יחזור אותו, למה לא? מה דם הולכים, הולך עם השם ברך, תפילה מתורה, רק תוביל לו. אפילו נכנסה לזה במה, אפילו הירות שווה מחבט העמוד. כאילו שכן מי שעושה שעד בדודות. לכן רק תוביל לו. זה הסבר מר שבלת הראשון.
מה ההסבר של הרמב"ן השני? בבוקר שאומרים, השם יצילו אותנו, יצילו אותי מיצרה, מה אני מכוון? מה יש לרע של האדם שאומר לאדם שהוא רע? היצר הרע העיקרי שיש לאדם שהוא אומר לך שאתה רע. הרע זה של טובות לדיבה עצימית. מכניס בך, מסיך עם עצמי האדם, אתה רע, לא טוב, שמי שדע אדם לבטוף את עצמו. מה היתר רע, הידי שיש לאדם, העיקרי, שאומר לאדם, אתה רע. אתה רע, אתה רשע, אתה לא יצדע, אתה לא רוצה לעשות תשובה, וכל מיני מכניס בו לרדיפה עצמית. זה היצר הרע. אז בשבילי זה יש בית שני, אמונה השם נדרך, יודע שאני טוב, אמונה השם נדברך, יודע שאני טוב, בתמיד רוצה לעשות את הלוב, בלהיות טוב, זה תמיד, זה דבר סותו זום, בלהיות עוד יותר טוב, בלהיות עוד יותר טוב, בלהיות עוד יותר טוב, בלהיות עוד יותר טוב. אז זה היצרה השני. קשורים. אומר לאדם, אתה רע, ושם שונא אותך, אשר לא אוהב אותך, אשר לא שם, כבד יצור. שני ביחד, זה יצר השני, שיהיה ביחד. לכן, אדם צריך לדעת שהוא טוב. השם נחנן אותי מזה הדבר הזה, למדתי דבר עצום, עצום מאוד, גדול מאוד ועצום מאוד. מה למדתי? למדתי, האם אני טוב, רוצה לעשות רק טוב, והרע זה לא אני, זה יצר הרע, זה לא אני. הרע זה לא אני. אז אני חושב על כל יהודי ככה. אשתך, הילדים שלך, החברים שלך, כמו שאתה חושב שאתה טוב, לא רוצה לעשות רק טוב, וגם להיות עוד יותר טוב, כל אחד ימאס מסרר. אדם שלא יודע שהוא טוב, זה שקר, זה שקר גמור. למה? כי השם ברך הוא טוב, ודאי. בכל יהודי הוא חלק אלוקה ממעלה. איך יכול להיות שהחלק מהשם הוא רע? אם השם הוא טוב, אז גם כל יהודי הוא טוב. לכם זה האמת לאמתה. ומי שמאמין בזה, קל לו לאהוב את כל יהודי. קל לו לעשות שלום בית. גם יש אשתו או אישה או בעלה או שרה, זה הוא טוב. יש לו יצרה. הילדים שלכם, וזה מוסד על מה שרבנו כתב בתורה, שרש בבית,
שאדם צריך למצוא בעצמו כף זכות, וגם למצוא באחרים. אבל בלכולתי הלכות, מתחיל, הרבנו מכל אותם, מתחיל דק, צריך לדעת, כל אדם כף זכות. ואחר כך הוא כותב למצוא בעצמו. ועל רבי נתן מתחיל עם, קודם אותו למצוות בעצמו, אחר אחר למצוא באחרים. כמו שאמרתי, אדם, מה אדם, איך שאדם עושב, עושב את עושב, שופט את עצמו, שופט כל אחד. אז היצרה, כמו שאני אמרתי, אומר העולם, מה זה יצרה? אומר לך שאתה רע. יצרה. מה אמרתי? בשביל שאדם יכנס לרדפה עצמית. חב שלום. אז לכן, יש לנו בית שני, אבל עדיין יש יצרה. איזה יצרה יש? כשאדם אומר, טוב, אני יודע שהשם אוהב אותי, אני יודע. אני יודע שאני טוב, מצוין. אבל לא מצליח להתקדם בחיים. אדם יש לו התמכרות מסוימת, יש לו מידה רעה מסוימת, יש לו יצרה מסוים. כל זמן, כל יום אותו דבר, עוד פעם אותם עבירות, עוד פעם. אז מתייאש. לכן, צריכים את הבית השלישי, בזכות הבית השלישי, נבנה בבית השלישי. מה זה הבית השלישי? אמרתי, לפני כן אסביר ואחר חדר. מה יצר הטוב של האדם? השם יתברך בעצמו, זה יצור טוב של האדם. איפה זה כעסור? בגמרא הקדושה. כמו שכתוב בקדמה, אלמעלה הקדוש ברוך הוא, עוזרו, לא יכול לו. יוצא שיצר טוב של האדם, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. מה זה הקדוש ברוך הוא? זה תפילה. תפילה. מה זה שהם מטבח? זה תפילה. יוצא, אני יודע שאני, השם אוהב אותי, מצוין. אני יודע שאני טוב, מצוין. איך משתנים? תפללים. תפלל. אבל חייב ללכת בשביל השלבים של השיר. כל דבר וכל, השם אוהב אותי. בדבר יותר, אני טוב. אני רוצה לעשות רק טוב. אבל הדבר שלי אישי, אני בראש שלם, אתה יותר טוב שלי, אתה. תעזור לי. כתב בגמרא. למען השם עוזרו, לא יכול לו. אז תעזור לי. ועל זה יש יצרה מיוחד שחשבתי היום על מישהו, דל תלמיד שלי, ככה, אלה איזו השגה, ודעתי, וקלט למטרה. מה יצא שלה? אומר לאדם, שהשם לא שמע את התפילות שלך,
סתם אתה מתפלל, לא עוזר שום דבר, אתה לא פועל שום דבר. איזה יצרה השלישי, השקרן. כי יש חוק, חוק, השם שומע תפילת כל פה. כל תפילה. ויש חוק, שימור התפילות. אין שום תפילה הולכת לאיבוד. אין מצוות שתפילה הולכת לאיבוד. אז השם חנן אותי היום לכתוב את הבית השלישי. לא, עוד לא מושלם. אני מקווה שהיום אני אשלם את זה. התפללתי על זה בלילה, בלילה אבל שזכיתי להתפלל, אמרתי, כשברוך הוא תעזור לי לכתוב היום את הבית השלישי. אז חצי בית יש לי, אני מקווה שאת הבית נקרא. לשמוע, כן? אמונה השם אתברך תעמיד ושמע את תפילתי. תגידו, אמונה השם אתברך תעמיד ושמע את תפילתי. אמונה השם אתברך תעמיד ושמע את תפילתי. יש לי כמה אפשרויות. חלק האחרון של הבית, השלישי. בחצי בית, ברוך השם, השם ברוך, אתכם נחברשים את הבית, שיהיה, למה זה קשור? כקדוש ברוך הוא אומר, ביתי בתפילה. לכן, מה? זה ביתי בתפילה. אתה באים פה, גם לא מזים לשיר. וגם מורים ביתים, כל הזה שמורים לא את הבית שלו. מי ש... וילך עם השיר הזה, להבין. מה היתרה? אומר לאדם, טוב, אתה כל יום אותו דבר, לא משתנה. לא. למה? כי אין לו יצר טוב. מה זה יצר טוב? זה השם. מה זה השם? זה תפילה. אם אדם הרבה בתפילה, יקרב להשם יתברך. מה שאדם לא רואה את תוצאות, כולו הולך עם הבתים. קודם כל השם אוהב אותי. אין שיקויום שיהיה לך מחשבה, שלום שומע תפילה, איך השם אוהב אותי? זה קודם כבר. באדם ילך, יש לו מחשבות, אז אולי הוא רשע, והשם ילך, לא שומע תפילה, לא, אתה טוב. הבת השלישי, שהשם שומע, תמיד הוא שומע תפילתי. איך הצדיקים והצדיקות רבו בתפילה? כי היה להם את האמת הזאת. משה רבנו התפלל והתפלל, לא אמר שום דבר. השם אמר לו, צוק, צוק. לא האמת פחד, ממשיך להתפלל. זה משה רבנו.
השם ברך אמר לו שתוק. אנשים מרגילים, היתר הרע אמר לו שתוק. השם לא שמע את התפילות. שון, שוק, שוק. מה פתאום, אין. אני מפלל, זה כבר, כבר התפילה, זה פללתי, זה כבר עיסק, התפילה זה כבר עיסקתי כעת. אדם מתפלל, לא כבר קיבל את שלו, מה קיבל? התפלל, התפלל. איך כתבתי בסידור שלי? ככה כתבתי. השם הבאנו השם לתורתך. כן? ככה כתבתי. קרבנו מלכינו לעבודתך, שהיא עבודת התפילה, שהיא כל רצוננו בתפילתנו יתחבר אליך וידבק בך. מה אני עושה בתפילה? שום דבר, רק שיתפלל, תן לי להתפלל, שעד התפילן מתחבר השם, מדבק אותי. בשביל אפילו שעה זה, עשיתי שעתיים התבודדות. והשם הוריד לי את הפירוש הזה. לא, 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 הסתדר, הרבה התבודדות, לא נכתב. עבודה, עבודה. אמר הרבה עבודה, אמר הרבה. הרבה עבודה, הרבה מאוד עבודה. כל הסידור הזה. הלך להתחזק, ללכת לפי צד הזה. אתה רוצה לדבר עם השם? קודם כל, אתה אוהב אותי. אתה יודע שאני טוב. אתה יודע שאני טוב. ואני רוצה לעשות רק טוב. לא לעזוב את התפילה. אין מציאות. יש עצרה, לא יכול להפיל אותך. להגיד לך, השם מה לא אוהב אותך, מה פתאום? השם, הוא לא שואל מה התפילה, מה פתאום? ודעת, לא, ממש התגבר על כל המניעות של זה. תודה לשם. אז רבנו אמר, דע כי עיקר הגלות אינו אלה בשביל חסרון אמונה. כל אחד, כל אחד, אתה טועה מישהו, תשפיע שלו, שיהיה לו חוק אמונה. אתה, כל אחד. אבל התבודדות בעלה, אני אמרתי, מה? גם על האנשים, וגם, למה לא? יש כל יום, ערב השעה, 20 מאות, וכל אחד מתחיל, לא משנה התאריכים, מתחיל עם מלפיס על זה, מה אתה? למה? כל יום יש להם מנה, מנה, מנת אמונה. זה, איך לחיות את האמונה, איך? כשאדם קורא את החמשה הספרים שיש פה, מתחזק באמונה. כל אחד חייב שיהיה לו חוק האמונה אישי שלו, גם נשים עם מקום המוחות עוד. כל אדם שלא עומד חוק האמונה, זה גאולה פרטית. הוא חי באמונה.